אלמלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים. הקדושים אזרחי ישראל, אנשים, נשים וטף, שנהרגו, שנרצחו, שנשרפו, שנטבחו ביד מרצחי החמאס בני העוולה והחיזבאללה וכל שאר האויבים שלנו, ומסרו נפשם על קידוש השם בהתקפה אכזרית על יישובי מדינת ישראל, ולנשמות חיילי צבא ההגנה לישראל ואנשי כוחות הביטחון וההצלה שמסרו נפשם על קדושת השם ונפלו מות גיבורים במלחמת התקומה, חרבות ברזל ובשאר המערכות על הגנת העם והארץ. בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם וגן עדן תהא מנוחתם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם, אדוני הוא נחלתם. וינוחו בשלום על משכבותם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. בעזרת השם, שהשם ינקום דם עבדיו השפוך, החיילים, האזרחים שנפצעו, שנהרגו על ידי כל אויבינו, על ידי איראן וחמאס וחיזבאללה ושאר מבקשי רעתנו, ושנזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו ולישועות גדולות נוספות בקרוב.